אני ביולוגית בהכשרתי, אני עוסקת בביולוגיה חישובית, ובעצם בשנים האחרונות אנחנו עוסקים בהבנה של הגנום האנושי, ולנסות להבין לא רק במה אנחנו שונים, אלא במה אנחנו דומים, ואתם תתפלאו לשמוע שאנחנו נורא נורא דומים, כולנו, ולא משנה באיזה שפה אנחנו מדברים, ולא משנה איפה אנחנו על כדור הארץ הזה, אנחנו כל כך דומים שזה כמעט אין לנו עבודה, כי בגלל הדמיון הזה, העצום הזה, בעצם הרבה מאוד דברים שאנחנו רואים בתור פערים כל כך גדולים בין אנשים, מתגמדים כשאתה מדבר, מסתכל דרך העיניים, בוא נגיד המולקולריות, הביולוגיות, ויש בזה איזה מסר, אני חושבת שהוא מעניין בפני עצמו. עכשיו, כשנכנסתי למכון הזה, כמה מילים פשוט, לפני בערך שנתיים וחצי, היו לי מעט מאוד מטרות. מטרה ראשונה היא באמת להוביל את המקום המאוד מאוד מיוחד הזה, להעצמת הידע, להעברת הידע. זה מה שעשה המכון הזה גם 40 שנה קודם, וזה מצוין. ואנחנו עושים את זה באהבה גדולה. אבל בכל אופן, אני חייבת להודות עכשיו בכל רם, שהייתה לי עוד מטרה, והמטרה אולי הלא פחות חשובה, זה להבטיח שמה שאנחנו עושים הוא יהיה גם רלוונטי. ורלוונטי לחברה, לחיים, לנו כאנשים, כבני אדם. ואני מרגישה שהכנס הזה, המיוחד הזה, הוא באמת איזה מין הצהרה כזו, שאנחנו רוצים לגעת בדברים ולנסות לטפל באופן יותר אקדמי, פחות אקדמי, אבל בנושאים שהם לאו דווקא הנושאים הרגילים שאנחנו מתעסקים בהם תמיד. אתם יודעים, היה פה כנס לפני חודש על הצלבנים, והיה כנס על, על טקסטים יהודיים במאה העשירית, דברים באמת מופלאים, והיה על איך מנהיגות הייתה באלף השלישי לפני הספירה, וכן הלאה וכן הלאה, וקאנט והעברת ידע. זאת אומרת, אנחנו עושים באמת הרבה מאוד דברים, אבל דווקא הכנס הזה נוגע בליבי באופן מאוד מאוד מיוחד, דווקא בגלל הכותרת המאוד, לא טעונה, אבל מאוד חשובה שלו, של דילמות והכרה בקונפליקטים אסימטריים, ובאופן ספציפי, הקונפליקט הישראלי-פלסטיני במבט השוואתי. עכשיו, הכנס הזה, אני רוצה פשוט להגיד עוד שניים-שלושה משפטים. הדבר הראשון ואולי הכי חשוב, ואני אגיד אותו בהתחלה כדי לא לשכוח, זה שהכנס הזה גם אתגר אותנו מבחינה של הצוות, עברית, אנגלית, תרגום, שינויים, אז כן, ובאמת ערבית, ואנחנו רוצים באמת בכל הדבר הזה להודות באמת מכל הלב לצוות מאוד גדול שעבד פה מאחורי הקלעים, רובם הגדול אתם לא רואים אותם, חלקכם, ובמיוחד אני רוצה להזכיר את אמל ואת נאווה שעבדו פה, ואת בעצם את גל שעבדו פה, ואת הקהל המופלא הזה שהגיע לכאן, שזה באמת מאוד מאוד מרגש, ותודה באמת ענקית לכל מי שנמצא כאן. זו ההצלחה של הכנס לכל אחד ואחד שנמצא כאן. אז אני מודה, וסמדר שעבדה בצורה על הפוסטר המופלא הזה, ובאמת יש פה הרבה מאוד עבודה, אני לא אזכיר פה שמות, אבל זה בעצם כל חברי הצוות ויותר מזה. אז זה נקודה שאני לא יכולה אפילו להתחיל בלי להגיד, ואולי רק משפט אחרון, ממש התלבטתי מה להגיד לכם מבחינת התוכן, ואני יודעת שהיה לי קצת יותר זמן והזמן התקצר, אבל בכל אופן המחשבות האלה הובילו אותי להמון מחשבות כמובן חשובות. אתמול בערב כשהדלקתי את הטלוויזיה והיה באמת תמונות שלא ראינו, או שבעצם ראינו ואולי הם לא מראים אותם בטלוויזיה, של מה שקורה היום בתל אביב, והכל התערבב לי לאיזשהו באמת הבנה של סימטריה ואי סימטריה וזכויות אדם וכבוד האדם, והכל מתערבב. אני רוצה רק להגיד שבשנה הבאה יש לנו פה אירוע נורא נורא חשוב על כבוד האדם. אני מבטיחה להעביר לכם את הקונטקט הזה, כי זה גם משהו שהוא אחד מהדברים המיוחדים שמרגשים אותנו כמכון ישראלי ללימודים מתקדמים, שעושה הרבה מאוד פעילויות, ואני מציעה לכם לקחת את הפליירים שנמצאים ולנסות ליצור איתנו קשר להרבה מאוד פעילויות. אני לא רוצה לגזול את הזמן להסביר בדיוק מה הן, אבל הן מאוד מאוד מיוחדות, בין כנסים, קבוצות מחקר, וורקשופס וכן הלאה. אני רוצה להקריא כמה מילים ברשותכם
של מסמך שראיתי בעיתון הארץ מלפני כמה חודשים, והוא עשה עליי בתקופה נורא קשה של הקיץ, והוא עשה עליי, הוא נגע לליבי ומצאתי אותו אצלי במייל. זה מכתב שכתב פרופסור דן סלח תאופיק, שהוא חבר והוא גם משותף במדע, והוא כתב איזה ממש כמה שורות לעיתון הארץ: אני ישראלי, יהודי, ערבי ובן אנוש, ראשית וקודם לכל. בימים טרופים אלה, ושוב אני מזכירה כי זה היה הקיץ, כל אחד נדרש, כל אחד להתאחד ולבחור בזהות אחת. אז יצאתי לברר מי אני. ראשית, משפחתי, חבריי, נוף המדבר, זה אני. שנית, אני מדען המוקסם מהמורכבות המולקולרית של הטבע. וביחד עם עמיתיי מערב רב של לאומים ודתות, לרבות ערבים, אני חוקר מורכבות זו. שלישית, אני אוהב הרים, מוזיקה, בסוגריים לרבות אום כלתום, ספרות ואוכל וחומוס בפרט. אני יהודי במוצאי הדתי ומורשתי התרבותית, ישראלי בשיוכי הלאומי וערבי במוצאי ובשמי, סלח, דן תאופיק. בכתיב המסגיר אותי בבירור, אין לי כל כוונה לוותר על אף אחד מאלו, או להיכנס לשום מגירה או קטגוריה שמקורה בראייה שטחית ומעוותת, בעיוורון לאחר, ובעטפות ופופוליזם פוליטי. יש ויהיה לי שיח, חיבה, והרבה משותף עם ערבים רבים, ואף לא פסיק משותף עם יהודים אחרים. בוודאי לא עם מי שמנסים לכפות עליי דעות ואומנות לא לי. אני ממשיכה רק את המשפט האחרון, כי זה משפט מרגש. אני מודע לכך שאני עלול לספוג אלבונות ואיומים, למרות זאת אני מסרב לסנוע, מסרב להכליל, מסרב לא לבכות את מותם של ילדים וכן הלאה. אני מסרב לראות בכל מוסלמי או ערבי או אויב, שכן גם אני בין השאר ערבי בזהותי. ביום שבו רבים שם ופה יחשבו כך, ייטב לכולנו. פרופסור דן סלח תאופיק. אנחנו מדברים על הכרה, על סוגיית ההכרה. האמת, אנחנו מדברים בעצם על כפל לשון שמיכל ככה הכניסה שרביבה בין המילים. הכרה כמובן כאפיסטמולוגיה מצד אחד, והכרה כלהכיר במישהו אחר, כמה שמכונה בלקסיקון שלנו האינטרסובייקטיביות. ולדעתי שני הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, מאוד נחוצים על מנת להבין את המורכבות, התמונה במערכת יחסים, במיוחד כל מערכת יחסים אנושית, אבל במיוחד במצבי קונפליקט, כאשר באמת יש בעייתיות או יש קשר שתי הרמות האלה מזונות אחת את השנייה באופן נגטיבי דווקא, באופן שלילי. זאת אומרת, ההכרה כאפיסטמולוגיה הולכת ומזינה בעצם חוסר הכרה רגשית, חוסר הכרה סובייקטיבית, ולהפך, ככל שחוסר ההכרה הסובייקטיבי הולך ומתעמק, ככה יש צורך בלבנות אפיסטמולוגיות שונות, תפיסות עולם והכרה עמוקה שונה לגמרי למציאות, על אף שבסופו של דבר אנחנו מתעמקים לעומק, אנחנו רואים שהמשותף שלנו כבני אדם הוא הרבה יותר מאשר מה שמפריד בינינו. אז בהקשר הזה אני מקווה שהגאפ הזה, הפער הזה שהולך ונפתח בין שתי הרמות האלה של הכרה, ילך ויסגר עם הזמן, ורק כאשר הוא ייסגר עם הזמן אנחנו נמצא פתרון לסיטואציה הבעייתית שאנחנו נמצאים בתוכה. ובהקשר הזה חשוב לי להבחין, להישאם פה על גדולים. ננסי פרייזר, חוקרת תיאורטיקנית אמריקאית, שמבחינה הבחנה מאוד יפה בין שני מושגים של הכרה בהקשר של מאבקים חברתיים, ואנחנו נרחיב את, אני מרחיב את זה לקונפליקט, וזה בין הכרה אפרמטיבית להכרה טרנספורמטיבית. הכרה אפרמטיבית זה כאשר יש צורך בלהכיר בזיות הקיימות ולתואפם דם, להודות בהם, להודות בקיומם, אבל מה לעשות שדווקא הזיות כפי שהן קיימות בשני הצדדים הן מבטלות אחת את השנייה, ולכן יש צורך ולא ניתן בעצם שכל צד יכיר בשני כפי שהוא מגדיר את עצמו, משום שההבנייה של הזיות ההדדית הייתה מתחילת הקונפליקט מבטלת, ויש צורך בהכרה טרנספורמטיבית דווקא, שבה שני הצדדים ישתנו בצורה כזו שאוכלו באמת לחיות אחד עם השני בצורה כלשהי. בלי זה לדעתי מאוד יהיה קשה להגיע לפתרון כלשהו לסכסוך, ואני מקווה שהיומיים האלה יניחו כמה דברים על השולחן, משום שיש עייפות אנושית מאוד מאוד בסיסית מהקונפליקט. אנשים מתרחקים, סטודנטים לא מגיעים,
וכשאנחנו מסתכלים על חתך הגיל פה, אז אנחנו לא רואים הרבה אנשים צעירים, בני 20, 22, 23, 24, לפחות מעטים, וזה, ואני לא אומר את זה ככה בכדי, אלא אני אומר את זה כי חשוב מאוד, דווקא מי שיהיו מובילי הדרך בה, בדור הבא, הם אלה שישמעו, הם אלה שיושפעו, והיעדרותם מהמקומות האלה מסמלת משהו, ולדעתי מצער, מצער מאוד שאנחנו לא מצליחים להביא אותם, וחשוב לשים את זה על השולחן, וזה אחד האתגרים המרכזיים שאנחנו צריכים להתמודד איתו. אז זה ככה דבר אחד. הדבר השני שרציתי להגיד, זה אנחנו במכון לימודים מתקדמים, ואתם מאוד מאוד מדגישים את המדעים, יש פה גם את המכון לרציונליות, אני קורא עכשיו את המפץ הגדול, וספר המפץ הגדול, ושם כמובן באסטרונומיה וכל התיאוריות האסטרונומיות שמתנפצות לאורך הזמן, לאורך הדרך, וכיצד תפיסתנו את העולם היא בעצם אלסטית ומשתנה, כמו שהעולם בעצמו אלסטי, כן? שהכל בעצם מתרחב, ושתנועה וזמן הם, הם דברים מאוד מאוד אלסטיים בניגוד למה שאנחנו מנסים לקבע בנרטיבים הלאומיים. זאת נקודה חשובה. הנרטיבים הלאומיים של שני הצדדים הם נרטיבים מקבעים. הם מקבעים, הם מנסים להפוך דברים שהם מאוד מאוד אלסטיים, מאוד מאוד מובנים, מאוד משתנים למשהו קבוע על מנת לקדש את הקיים או לקדש כל אחד את מה שהוא מנסה לקדם, וזה מאוד מאוד בעייתי. ועל אף זאת, לדעתי חשוב באמת לשים את הקונספציות המרכזיות, התשתית הקונספטואלית הבסיסית של הקונפליקט על השולחן, ובהקשר הזה האסימטריה הוא מושג מאוד מאוד מרכזי, מאוד חשוב. אני רוצה להודות לסמדר על הצורה שהיא ככה יצאה על מנת לשקף בעצם את המורכבות מצד אחד, ומצד שני את חוסר הסימטריה, אי הסימטריה, כאשר אי הסימטריה היא מצב טבעי, מצב טבעי, היא קיימת בטבע, אני לא יודע עד כמה בטבע יש סימטריות, הסימטריות כפי שאמר מנואל קאנט היא אצלנו במוח יותר מאשר בטבע עצמו, אבל זה למשהו אחר, להקשר אחר. האסימטריה לדעתי משחקת תפקיד מאוד רציני בשימור של הקונפליקט, וזה מהווה אתגר מאוד רציני. איך אנחנו מתמודדים עם מצב של אסימטריה, כי זה משפיע על האופן שבו הדינמיקה של הקונפליקט מתפתחת. אז אני רוצה להודות לאלה שנמצאים, ומקווה שיתפספו עוד. אז, ואני מקווה שחלק בכם, מי שיתליח להיות מחר בתל אביב איתנו, כי יהיה לא פחות מעניין, אנחנו נשמח מאוד לראות אתכם במכון מוטר ליבך בתל אביב מחר. נאווה, בבקשה. מאוד מרגש לפתוח. הכנס הזה כן יעסוק בסוגיות המרכזיות שעומדות בקונפליקט שלנו, וגם תהיה הזדמנות לראות גם מבטים אחרים מקונפליקטים שונים. אתמול היו שני שינויים בתוכנית, וכשחשבתי עליהם לעומק, הם בעצם משקפים את המציאות שלנו היום ואת אלו שעובדים לשינוי שלה. אביר בקר צריכה להציג מחר בבית המשפט את הסוגיה של האסירים הפלסטינים, ולכן היא לא תוכל להיות. ואורן יפתחאל הוזמן לבית הנשיא כדי להציג את התוכנית האלטרנטיבית שהם הכינו לתוכנית פראוור. יש תוכנית להשאיר את היישובים הבדואים במקום שלהם, תוכנית מפורטת שלוקחת בחשבון את המצב הלא, להשוות קצת את תנאי החיים של הבדואים והיהודים בנגב, וזאת הזדמנות חד פעמית. הוא יתטרף אלינו היום, אבל מחר הוא לא יוכל להיות, ואני חושבת שזה מה שמאפיין את הפועלים בתחום הזה, שהמציאות מכריחה אותנו, המציאות שהולכת כל הזמן ימינה וימינה, מכריחה אותנו כל הזמן להתנגד ולעבוד ולשנות ולעשות כך. אני מקווה שיהיה לנו כנס מעניין ומענה. אל תשכחו שגם יש ריספשן בערב אחרי בשש כשאנחנו מסיימים,
ונרשמו 90 משתתפים, אין לנו עדיין 90, אבל כנראה יצטרפו במהלך היום, אז שיהיה לכולם מעניין. המושב הראשון יעסוק בייצוגים של הזיכרון במציאות שהיא אסימטרית, ואני חושב שאין צורך הרבה לומר הרבה על החשיבות של הזיכרון ההיסטורי בקונפליקט היהודי פלסטיני ישראלי ערבי, איך שאנחנו לא קוראים לו. הזיכרון הוא אבן יסוד כמעט לכל מה שאנחנו חווים וחיים כאן בארץ. אני חושב שהדגש הוא בעצם על האסימטריה של היכולת לזכור והיכולת להשתמש בזיכרון שיש בין שתי הקבוצות. בסשן הזה היו אמורים להיות 4 משתתפים, זה עוד שינוי נוסף. אחת המשתתפת, דוקטור אימאן נחס אבו חנה, לא יכולה להגיע בגלל בעיה בריאותית שאני מאוד מקווה שהיא חולפת. אימאן עשתה ועושה עבודה מרתקת על העברה הבינדורית של זיכרון הנכבה בקרב משפחות פלסטיניות, כיצד זה עובר הרבה פעמים מהסבתא אל הנכדה או מהסבא אל הנכד. אני מאוד מקווה שיהיו הזדמנויות אחרות ורבות שהקהל הזה יוכל לשמוע את דוקטור אימאן נחס. קצת זה יפר לנו, אנחנו רצינו להיות לפחות לשמור על איזה סימטריה במשתתפים, אז יצאנו עכשיו 3 וגם הסימטריה המגדרית שלנו בכלל הלכה פייפן. אני לא אדבר, אבל אני רוצה להציג פשוט שני המשתתפים שבהחלט מציגים את הסימטרי והאסימטריה, ואני מניח שהם יהיו הדוברים העיקריים. אני אולי אוסיף כמה דברים קצת אחר כך מהעולם של המעבדה הפסיכולוגית חברתית שעוסקת. אז אני אציג את שני הדוברים אחד ליד השני כדי לא להתחיל בהקדמות מרובות. דוקטור הלל כהן מהאוניברסיטה העברית, הוא אחד אני חושב החוקרים הבאמת מיוחדים מינם בחקר הסכסוך ובקרב הקבוצות בסכסוך. הלל שהתחיל את דרכו מלמטה, ממש בהסתובבות בכפרים בגדה ומדיבור עם אנשים, יצר סדרה של ספרים מרתקת שהרבה פעמים עוסקת בשולי, בקבוצה השולי או בקבוצה שהיא הגיעה למדרגה שולית, גם על הפליטים הפלסטינים הפנימיים בישראל, על הערבים הטובים במרכאות או בלי מרכאות ששיתפו פעולה עם שירות הידיעות, על ירושלים, כיכר השוק ריקה, ירושלים המזרחית, ולאחרונה יצא ספר שלו שזכה להרבה מאוד גם תשבחות וגם הכרה, תרפת נקודת האפס של התכנוך, והספר הזה ממש כשמו הוא מביא את אותו דבר שהוא כל כך קשה לנו, נרטיב מול נרטיב, הנרטיב הפלסטיני והנרטיב היהודי לגבי מה שהיהודים קוראים פרעות תרפת והערבים קוראים, לא יודע, משהו בשם הוא יגיד, על בורק, אוקיי? פאודה הפך להיות באמת כדבר מסחרי, והוא ידבר על, מיד הוא ידבר, לא על הנושאים ההיסטוריים, אלא יותר על ייצוג העבר בקרב בני נוער וסטודנטים, גם יהודים וגם פלסטינים. דוקטור עדל מנה, הדובר השני, אחד ההיסטוריונים הבולטים ביותר של הפלסטינים בתקופה העותמנית, בכלל של התקופה העותמנית, וגם של החברה הערבית, וגם עדל לא חושש להיכנס לנושאים שיש בהם מוקשים רבים, תקופות שיש בהם מוקשים. גם הוא מדבר על השוליות של הערבים במזרח ירושלים, וגם הוא, זה לא גם הוא כזה, אלא יצר את אחד הניסיונות החשובים, יחד עם מוטי גולני, פרופסור מוטי גולני, לכתוב בעצם את ההיסטוריה של 48' משני נקודות המבט, נקרא משני צידי המטבע, נכבה, עצמאות או נכבה. וגם עדל ידבר, דוקטור מנה ידבר על באמת הניסיון לדכא את הנרטיב הפלסטיני, ואם יישאר זמן, כי אנחנו קצת, אני אדבר קצת על הכנסת הקונפליקט של הנרטיבים לתוך המעבדה הפסיכולוגית חברתית. אני רוצה לדבר באמת על הנושא של זיכרון היסטורי ושל השכחה היסטורית. הכותרת שניתנה להרצאה שלי בתוכנית של הקורס הייתה כותרת מאוד מאוד מסובכת,
ומורכבת. אני אנסה להגיד כמה דברים הרבה יותר פשוטים, ואחרי זה אני אגיע גם לנושא הזה. בעצם אנחנו נמצאים בסיטואציה עכשיו בשנת 2015, שאני חושב שרמת ההכחשה של ההיסטוריה של האחר היא יחסית גבוהה, אם משווים אותה לתקופות אחרות. יש הכחשה די מובהקת מהצד הישראלי של אירועים בהיסטוריה הפלסטינית, אבל זה לא רק הכחשה של אירועים בהיסטוריה הפלסטינית, אלא מדובר בהצבת סימן שאלה על דברים הרבה יותר בסיסיים, כמו סימן השאלה, ותכף אני אדבר על ההשתנות לאורך זמן, כמו סימן השאלה האם הפלסטינים הם עם, סימן השאלה האם הפלסטינים הם מקורם בארץ או שהם באים ממקומות אחרים, סימן שאלה סביב הנכבה, יש גם בתוכנית של הכנס וגם באמל ג'מאל כתב על זה בהקשרים אחרים, איזה סוג של ניסיון להכחיש את הנכבה, זאת אומרת יש איזה מגמה מאוד מאוד מובהקת של לשים סימן שאלה על ההיסטוריה הפלסטינית, על התודעה הפלסטינית, על אמונות הפלסטיניות. כמובן שבא במידה הדבר הזה קיים גם בצד השני. זאת אומרת, גם כשאנחנו מסתכלים מנקודת המבט הפלסטינית, או מסתכלים על הכתיבה ההיסטורית הפלסטינית, על השיח העממי הפלסטיני, אנחנו רואים פחות או יותר את אותן רמות של הכחשה. הכחשה של ההיסטוריה היהודית, כמו שאנחנו מכירים אותה, הכחשה של הקשר היהודי לארץ, למשל הכחשה של עצם קיומו של בית המקדש בירושלים, מקדש ראשון בוודאי, אבל גם מקדש שני. יש פה ושם תופעות שאולי זה פחות המקום לדבר עליהן, תופעות כמו הכחשת שואה שקיימות במידה כזו או אחרת. עכשיו יש איזשהו קמפיין חדש שמציג מחדש את הספר של אבו מאזן, שנחשב איזושהי דוגמה להכחשת שואה, כי הוא שם שם סימן שאלה למספרים של היהודים, ומדגיש את התפקיד של יהודים בסיוע לגרמנים ערב מלחמת העולם ובזמן מלחמת העולם. וכמובן יש את השאלה אם היהודים הם עם. אם אנחנו זוכרים את האמנה הפלסטינית, שהאמנה הפלסטינית, אמנת אש"ף מ-64, שחוזרת על זה ב-1968, אמנה שקובעת שהיהודים הם לא עם, אלא דת בלבד. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה בשתי מערכות, ושוב, צריך לשים לב, ומכיוון שאני היסטוריון, אני חושב שהממד ההיסטורי בסיפור הזה הוא מאוד חשוב, אבל שתי מערכות שבשתיהן יש את הממד המאוד מובהק, והמאוד חשוב לכל אחת מהן של להכחיש את הצד השני. למה אני אומר את העניין ההיסטורי? בגלל שאם אנחנו חוזרים היסטורית לשלהי המאה ה-19, אנחנו רואים דברים מאוד מאוד מעניינים, וגם לתחילת המאה ה-20. למשל, באותו מכתב מפורסם שכתב דיה דין אל-חלידי, מנכבדי ירושלים, ממשפחת אל-חלידי המפורסמת, משפחתו הייתה מי שיצגה את ירושלים, בני המשפחה יצגו את ירושלים בפרלמנט וכו' וכו', שכשהוא כותב למזכיר של הרצל את מכתב, כשהוא מתחיל להבין מה הציונות רוצה לעשות בארץ, אז במכתב שלו הוא כותב, אנחנו רואים מה הציונות עושה בהשתאות, אנחנו רואים איך עם קם מאפר ומקומם את עצמו מחדש, אנחנו מבינים מאוד את הזיקה שלכם לארץ, אבל חברים, תפלק, אתם עזבתם לפני 2000 שנה, הארץ הזו כבר מיושבת, אין לכם מה לעשות כאן, יש פה עם אחר. המכתב הזה חשוב בגלל שבהקשר של הכרה והכחשה, הוא נותן לנו הכרה לנו, כן? לקורא. הכרה מלאה בנרטיב היהודי הקלאסי, בנרטיב הציוני, אותו נרטיב שהדוברים חזרו והזכירו אותו בקונגרס הציוני בבאזל, ומה שהוא שולל זה את הזכויות הפוליטיות שלדת הציונים נובעות ממנו, ואילו התנועה הלאומית הפלסטינית, עוד לפני שהיא הייתה תנועה לאומית, אלא כפרטים, כאנשים שעקבו אחרי התנועה הציונית, אמרו, המסקנות שלכם לא נכונות, ההנחות נכונות, המסקנות לא נכונות. או אפילו אם נלך 40 שנה קדימה ונעיין בספרות על ירושלים שנכתבה, למשל באותו מדריך תיירים שיצא ב-1924, המדריך שהוציאה המועצה המוסלמית העליונה, בראשותו של חאג' אמין אל-חוסייני, שהוציאה ב-1924 מדריך תיירים לאל-חרם א-שריף, לאל-אקצא, להר הבית, ובמדריך תיירים הזה הם כותבים, אין כל ספק שבמקום הזה עמד מקדש שלמה, כפי שנאמר בפסוק זה וזה, והם מצטטים אחד מפסוקי התנ"ך. כלומר, גם באחד בקשר, בזיקה העמוקה, בזיקה הדתית, בזיקה ההיסטורית,
לא היה איזה סימן שאלה. הם אפילו כותבים, אין שום ספק. זאת אומרת, אפילו זה מוצא כאין שום ספק. וזה דבר מעניין מאוד. כי עכשיו, כשאני מדבר על, על הגלגול ההיסטורי, אפשר לראות כאשר יצאו מדריכים בשנות ה-70 לאל-אקצא על ידי הוואקף המוסלמי, אז שם בשנות ה-70 היה כתוב שקיימת טענה ששם עמד מקדש שלמה, ואחרי זה היה כתוב שהיהודים טוענים, ואחרי זה הנוסח שהיום מקובל זה הביטוי אל-הייקל אל-מזעום, בית המקדש המומצא המדומיין, וקיימת הכחשה מוחלטת, מוחלטת זה לא אומר שמאה אחוז מהאנשים מאמינים בזה כל הזמן, אבל זה דברים שאפילו ערפאת עצמו אמר בשיחות, ולי יצא לדבר עם המופתי של ירושלים, שייח' כרמי סברי ואחרים, ובשבילם זה חד משמעי שמדובר בהמצאה יהודית מאוחרת, שהמטרה של ההמצאה הזו, המטרה של הציונים, זה להמציא קשר לירושלים על מנת להשתלט ולקחת אותה מבעלי החוקים. אז אנחנו רואים שתודעה היסטורית היא משתנה לאורך זמן, שזה כמובן לא דבר חדש, ואנחנו יכולים גם לראות את הגרף של ההכרה בהיסטוריה היהודית שהוא הולך ויורד מנקודת המבט הפלסטינית. עכשיו, איך עושים את הדבר הזה? יש כמה מהלכים פלסטינים לעשות את הדבר הזה. מהלך אחד שהוא, וכולם הגיוניים מאוד, מהלך אחד שם סימן שאלה סביב הקשר בין היהודים של דורנו לבני ישראל של פעם. מי אמר שאתם צאצאיהם, שאתם יכולים לבוא ולהגיד, סבות סבותינו ישבו כאן, אז זכותנו לבוא. סימן שאלה לגיטימי. סימן שאלה אחר, זה כמובן סימן השאלה הדתי, על זה לא ניכנס. כאילו, אם הייתה זכות ליהודים על פי התורה, וגם על פי לפי הקוראן, בשלב המוקדם, אחרי שהם יצאו ממצרים, זה לא אומר שהם לא איבדו את הזכות הזאת. שזאת טענה שהיא יותר דתית מאשר היסטורית. ויש את ההסתה הגיאוגרפית. כי נגיד כשאני מדבר עם חכמי דת מוסלמים בירושלים, ואני אומר, איך אתם אומרים שלא היה את בית המקדש? תקראו את טברי, תקראו את ג'ללן, תקראו את הפרשנות הקוראן. בכל מקום מוזכר בית המקדש בירושלים. אז הם אומרים, כן, אבל זה לא היה פה. הזיהוי שלכם את המקום עם אל-אקסה, זה לא זיהוי נכון. זאת אומרת, הסתה גיאוגרפית. אז יש כל מיני דרכים לעשות את נקרא לזה לצורך העניין, את ההכחשה או את הערעור על ההיסטוריה היהודית. אני הרחבתי ודיברתי על הצד הפלסטיני, וכאן בעצם אני נוגע במובן מסוים, הוא מנסה לגעת בלב של הסיפור, של הכנס לפחות. איך מתייחסים במצב אי-סימטרי להכחשה משני הצדדים? יש לנו הרבה פעמים נטייה, כשאנחנו מדברים על הסכסוך, יש התפלגות מסוימת, אבל האנשים שיושבים כאן שייכים לצד הקטן בהתפלגות, וזה אלה שאומרים, אנחנו צריכים ללכת עם האנדרדוג, ואסור לנו לבקר את האנדרדוג, ואנחנו צריכים בעצם לתת הכרה לצד שלו. והשאלה שהכנס הזה בעיניי מעלה, זה האם ההכרה יכולה להיות חד צדדית, או שהכרה מטבעה, והתרגום כאן באנגלית, בעברית כתוב הכרה, אבל התרגום לאנגלית של הכנס זה, זה, זה תערוף אל מוטבדל, זה הכרה הדדית. בערבית, מה אמרתי? איך אומרים באנגלית? Who knows? אז כמו שאתם יכולים לשים לב, הנוסח הערבי הוא הנוסח שנותן, דווקא הנוסח הערבי הוא הנוסח שנותן, אתם רואים, אל איתרף, אני מסמן את זה עכשיו, אל איתרף אל מוטבדל, זה נמצא רק בערבי. וזה מעניין, כי זו בעצם הדילמה האמיתית. אני טוען, וזה אני אגיד כבר עכשיו, שלא יכולה להיות הכרה שהיא איננה הדדית. לא יכולה להיות הכרה שהיא איננה הדדית. אני טוען דבר נוסף, שבשביל שתהיה הכרה הדדית, צריך כמובן שכל צד יכיר בשני, ואז המהלך הוא, ואז השאלה היא גם, מי צריך להיות הראשון שמכיר? כי מבחינה מעשית, אין כמעט מצב שעושים, ואז כולם מכירים בכולם והכל נגמר, אלא מדובר בתהליך. ואז מה קורה בתהליך הזה? אני רוצה להגיד עכשיו משהו על ההכחשה הישראלית. אני חושב שהגרף של ההכחשה הישראלית הוא שונה מהגרף של ההכחשה הפלסטינית. אם ההכחשה הפלסטינית, לדעתי, זה גרף עולה, ויש לזה סיבות היסטוריות, אני לא יודע כמה זמן יש לי, קשה לפרט את זה, וזה קשור גם
למהלך של חזרת הרשות הפלסטינית ודברים מהסוג הזה. אני אתן דוגמה, אם הזכרתי את הרשות הפלסטינית, יצאו ספרי לימוד בהיסטוריה של הרשות הפלסטינית, תקופות בתולדות פלסטין, ואז אנחנו רואים תקופות בתולדות פלסטין, אנחנו רואים את תקופת הכנענים, ואנחנו רואים את התקופה הרומית, ואנחנו רואים את התקופה הביזנטית, ואנחנו רואים את הכיבוש הערבי. ובספרים שאני ראיתי, יכול להיות שיש גם ספרים אחרים, אבל קיבלתי לפני שנה סט ספרים חדש, ובעצם אין את התקופה היהודית, היהודית או הישראלית, לא ממלכת ישראל ולא תקופת בית שני, הדברים האלה לא נמצאים, ואז מגיעים לרזו הסהיוני, לפלישה הציונית של סוף המאה ה-19, ואז הנקבה, ואז הסכמי אוסלו. עכשיו, בגלל שהספרים האלה, כמו שאמרתי כבר פעם, קיבלו מימון מהאיחוד האירופי, אז הם חייבים לתמוך בהסכמי אוסלו. ואז אתה קורא, אז כולנו תומכים בהסכמי אוסלו וכולנו בעד שתי מדינות, ואז אתה קורא את כל הספר עד הסכמי אוסלו, ואתה אומר, אלוהים, למה הם מסכימים לאוסלו? הרי היהודים זה רק פלישה ציונית שהגיעה במאה ה-19, אין שום זכר ליהודים לפני כן. כאשר בעצם מהלך של הכרה היה אמור להיות אחר לגמרי, בעיניי לפחות, אבל שוב, אפשר להבין למה הוא לא קורה, אני לא אומר את זה בהאשמה, אלא בניתוח. אז זה, שוב, אני אמרתי משהו על הצד הפלסטיני ועל הצד הישראלי, שהגרף בצד הישראלי של הכחשה הוא שונה לגמרי. אם בשנות ה-20 ובשנות ה-30 הייתה שאלה אם יש עם פלסטיני או אין עם פלסטיני, ויש טענה שבמשך כל השנים הייתה הכחשה של עם פלסטיני, אני טוען שזה לא מדויק, שאישים מרכזיים בתנועה הציונית הכירו בעם הפלסטיני כבר בשנות ה-40, ואני למשל חושב, יכול להיות שאני טועה, אבל אני חושב שההסכמה לחלוקה ב-1947, בהגדרה, כאשר אתה מדבר על, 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 על הכרה במדינה ערבית בפלסטין, אתה מכיר בלאומיות הפלסטינית. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, אז יש לנו את הגרף של אי-הכרה, ואז הכרה בהכרח, מתוך הכרח בינלאומי, הכרה ב-48, אחרי 48 אין הכרה בעם פלסטיני באופן גורף, בשנות ה-50, ה-60, ה-70, אבל בשנות ה-80 וה-90 יש שני מחנות בציבור הישראלי, מחנה שמכיר ומחנה שלא מכיר, והיום, אחרי שהעם הפלסטיני מבחינת הציבור הישראלי מוכר כבר, יש מאבק מחדש לבטל את ההכרה בעם הפלסטיני. אז זה המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מאבק לבטל את ההכרה בעם הפלסטיני, העלאה מחדש של טענות שלא היו קיימות אפילו בשנות ה-20 וה-30, שהארץ הייתה ריקה כשהציונים הגיעו, אף אחד, למרות שאוהבים נורא את הביטוי, עם ללא ארץ, לארץ ללא עם, אף אחד מהאנשים שהגיעו לארץ לא חשב שהארץ הזו היא ללא עם, כל הציונים שהגיעו בארץ, אני לא מדבר על ציונים בביאליסטוק, כל ציוני שהגיע לארץ ידע שהארץ הזו מיושבת, ורוב האנשים הרציניים אפילו ניסו לחשוב מה אפשר לעשות עם הפלסטינים, באופן בסיסי ובאופן טבעי אפשר להגיד, עיקר העניין שלהם היה להציל יהודים ולא לחשוב מה לעשות עם פלסטינים, לכן זה לא היה מוקד העיסוק הציוני, אבל אי אפשר להגיד שזה לא היה קיים מבחינת הציונים. עכשיו, מה שאני עשיתי באופן חד פעמי, זה סקר קטן, פעם ראשונה שאני עושה, קוראים לזה, אני חושב, מחקר כמותני, ובסקר הזה שאתם יכולים לראות פה, והצלחתי, אומנם PDF ולא מצגת, אבל איך אומרים, שאו את הנטל איתי רגע. אני עשיתי שאלון בקרב כ-400 סטודנטים לחינוך, שמתוכם 200 בערך היו פלסטינים פלסטינים מישראל, 100 פלסטינים מהשטחים ו-100 יהודים ישראלים. אז J.I. זה Jewish Israeli, P.A.I. זה Palestinian Arab of Israel, ופלס 67 זה פלסטיניה מ-67. ואז שאלתי את השאלה, זה Arabs, אתם רואים, have long history and strong ties to the country. הם היו צריכים לדרג מאחד עד שבע את האמיתות של הטענה. אז כמובן שגם הפלסטינים הישראלים, הפלסטינים מישראל וגם הפלסטינים בשטחים, נתנו ציון מעל 6, זאת אומרת, לקשר הערבי לארץ. היהודים נתנו 4.8, זאת אומרת 4 זה קו האמצע, הם נתנו, יש קשר סביר, נקרא לזה ומעלה, לפלסטינים בארץ. מ-1 עד 7. כאשר שואלים לגבי הקשר של היהודים,
אנחנו רואים שהיהודים גם נותנים מעל 6 לקשר היהודי לארץ, אבל אצל הפלסטינים יש הכחשה, אצל הפלסטינים בשטחים הכחשה יותר גדולה, ויש הבדל מובהק, כשאתם רואים שניים שנמצאים מחולקים מבחינת הטבלה, זה אומר שזה הבדל סטטיסטי מובהק, אבל אתם רואים שיש הכחשה מאוד מאוד גבוהה של, של הקשר ההיסטורי לארץ. עכשיו כשאנחנו שואלים על, על הנכבה, אז כמובן אנחנו יכולים לראות האחריות פלסטינית די גבוהה בצד הישראלי, אבל, אבל היהודים הישראלים לא נותנים אחריות מוחלטת, וכשאנחנו שואלים על אחריות ישראלית, כמובן הפלסטינים נותנים אחריות יותר גבוהה מאשר הישראלים מטילים על הפלסטינים, הפלסטינים מטילים על הישראלים. אני לא אומר שזה לא הגיוני, אני רק קורא את התוצאות וההפך. עכשיו, המחקר הזה נעשה בקרב סטודנטים לחינוך, יהודים ישראלים בבית ספר לחינוך, פלסטינים אזרחי ישראל במכללות לחינוך ופלסטינים מהשטחים במכללות. זה נעשה במתודות שונות בגלל הקושי שלי להגיע למקומות מסוימים והנגישות למקומות אחרים, אבל כן, מעניין מאוד, מעניין מאוד. החלטת החלוקה זה קרוב ללא יודע. הפלסטינים אזרחי ישראל, הם לא, זה הארבע זה קו האמצע, כאילו הממוצע הוא של אי ידיעה. רק אני אגיד שהממצאים, גם יש פה עוד ממצאים, אבל אין לי זמן, שהם די מעניינים, הם אומרים את הדבר הבא. ככל שאתה יותר מכיר בהיסטוריה של הצד השני, זה כאילו טריוויאלי, אבל עכשיו יש את זה במספרים, אז זה כאילו גם נכון. ככל שיש יותר הכרה בהיסטוריה של הצד השני, יש יותר נכונות להגיע איתו לפיוס, ואת זה אפשר לראות בטבלות האחרות על הפיוס. אני רק אגיד שאני גיליתי, טיפה טיפה להפתעתי, לא בהפתעה מרעישה, אלא זה שסטודנטים באוניברסיטה העברית, הם לא מתגם מייצג whatsoever של החברה הישראלית, וזה גיליתי כשעשו סקר בקרב 4,000 סטודנטים באוניברסיטה העברית, לפני הבחירות האלה, וקמה ממשלת מערך מרת עם 80 ח"כים. אז במובן הזה אני לוקח בדיעבד, אני סוחב את המחקר שלי מהכתב עת שהצגתי אותו, כי אני חושב שבאמת אי אפשר להתייחס לסטודנטים באוניברסיטה העברית כגוף מייצג לצערנו, וברור שהצד בישראל ששולל הכרה בפלסטינים הוא הרבה יותר גבוה ממה שמוצג כאן בגרף הזה. אני נתלה קצת בהיסטוריון המפורסם והידוע אריק הובסבאום, שכתב פעם מאמר חשוב על writing your own history, your own life history, sorry. לכתוב את תולדות חייך, ואני מתחיל להרגיש בזמן האחרון, כשעברתי מהתקופה העות'מאנית למאה ה-20, שאני מתחיל לכתוב על דברים שאני חוויתי בהם, ולכן אני אפתח באמת בגוף ראשון, ואני אעבור אחר כך לדבר כהיסטוריון, גם זיכרון וגם היסטוריה. ואני אקרא את הדברים הבאים. נולדתי בכפר מג'דל כרום שבגליל, חודשים מעטים לפני קום המדינה. מובן שאיני זוכר דבר מאותם ימים קשים שעברו גם על כפרנו, משפחתי בכלל זה, באותה שנה. אך בגיל מוקדם קלטתי את הסיפורים שעברו מפה לאוזן על כיבוש הכפר בידי היהודים, ההוצאה להורג של אחדים מתושביו בכיכר המעיין, ובריחת רבים מהם למחרת היום. לא כולם ברחו, למרות הסכנות המוחשיות, והדבר לא מצא חן בעיני אחדים ממנהיגי המדינה הצעירה. מסעיות צהל, כי זה היה באמת כבר צהל, אוקטובר, סוף אוקטובר, נובמבר 48, מסעיות צהל עזרו לרבים בצורה מאורגנת להגיע אל תחום שלטונו של עבדאללה, על פי הסכם החלוקה הלא כל כך סודי. המולדת החדשה שנבחרה למשפחתי לא מצאה חן בעיני הוריי. לאחר כמה ימי התארגנות בעיר שכם פתחו במסע נדודים יחד עם אחרים מבני הכפר. כך הגענו אל מחנה עין אל-חלווה המפורסם ליד סידון, ולאחר שעברנו בדרכי נסיכותו של עבדאללה, סוריה ולבנון, חיי הפליטים על אדמת לבנון היו קשים ומשפילים לא פחות מאשר במדינות ערב האחרות. חשבון העוינות והשנאה בין הפלסטינאים למרונים ומדינתם התחיל כבר באותם ימים. רבים מבני הגליל לקחו על עצמם סיכונים גדולים וניסו לחזור לבתיהם. בעקשנותו הצליח אבי להחזירנו לכפר בתחילת שנות ה-50. חזרנו לשבי ציון דרך אגב.
כשם של יישוב מצפון לעכו, למי שלא מכיר. הסיפור המלא על הדרך חזרה ארוך ומרתק, ותקוותי שיכתב באחד הימים במלואו גם בעברית. זה מאמר שכתבתי בעיתון הארץ ב-24 ביוני 1984. אז אתם רואים שהסיפור שלי ושל הכפר שלי ושל 48 ושל הנכבה ושני הנרטיבים, אני חי איתם שנים רבות, ואני שמח להגיד, כמו שהבטחתי כבר לפני יותר מ-30 שנה, שלאחרונה באמת סיימתי ספר שנקרא נכבה והישרדות, סיפורם של פלסטינים שנשארו, שנותרו בחיפה והגליל 1948-1956. והסיפור הזה הוא בהחלט סיפור מורכב, ולכן מה שאני הולך להגיד כאן הוא תוצר לוואי, הוא הערות אחדות למעשה מתוך הספר שסיימתי גם בעברית וגם בערבית. בעברית הוא יצא במכון ון ליר והקיבוץ המאוחד, ובערבית ב-IPS, ב-Institute of Palestine Studies בבירות. אני מקווה שהספר תוך שנה יצא בשני המקומות גם יחד. ועכשיו מהסיפור בלשון יחיד אל הסיפור הכללי, בקצרה עד כמה שהזמן באמת יאפשר. אני הולך לדבר באמת על העניין של החשה, למעשה השתקה, ניסיון של דיכוי הזיכרון הפלסטיני על ידי המדינה, אבל לא רק על ידי המדינה. והמושג נכבה, למי שלא יודע, נטבע כבר בקיץ 48. כבר בקיץ 48 ההיסטוריון הידוע קוסטנטין זרק באוניברסיטה האמריקאית בבירות פרסם ספר. הספר כבר פורסם באוגוסט 48, כלומר הוא כתב אותו לפחות חודש לפני כן. נניח אז באותם ימים היו מפרסמים ספר תוך חודש ולא 3-4 שנים כמו בימים האלה שלנו. והוא כבר טבע את המונח נכבה כדי לתאר את מה שקרה לערבים בכלל ולפלסטינים בפרט. עכשיו, בין 48 ל-58 זה הסיפור של הספר, ואני הולך לבחור לי פשוט לדבר, להתחיל ב-58 ולחזור ל-48 ולקשור בין זיכרון אישי לבין עבודתי כהיסטוריון, כמו שאמרתי, בעקבותיו של אריק הובסבאום במידה מסוימת, שכתב באמת על היתרונות והחסרונות של כתיבת היסטוריה שאתה מעורב בה, למעשה שאתה גם מעורב אישית וגם היסטוריון. ואני שמחתי לקרוא אצלו שזה דווקא לא בהכרח נקודת חולשה, אלא להפך, יש הרבה יתרונות אם אתה היסטוריון מקצועי, שאתה כותב על דברים שחווית ודברים שאתה רגיש אליהם ודברים שניואנסים מסוימים, מי שלא היה שם ומי לא חווה וכולי, קשה לו להביא את הניואנסים האלה. והסיפור שלי עם הספר ועם הנושא של הנכבה מתחיל בסוף אפריל 1958. הייתי בן 10 פלוס, כי אני נולדתי כבר לפני קום המדינה בסוף 47, והייתי בכיתה ד', ואז מדינת ישראל החליטה לכפות על האוכלוסייה הערבית את ההשתתפות הפעילה בחגיגות העשור של העצמאות, ובערבית זה עיד אל אסתכלל, זה לא יום העצמאות אלא חג העצמאות, וחג של עשור, כי האלו אז בבית הספר שלנו זה היה שבוע שלם, כמו פסח וכמו חגים יהודים אחרים, לא יום אחד אלא שבוע שיש לו התחלה ויש לו סוף שבוע ויש באמצע יום חגיגי גדול שהזמינו אליו את ההורים, ואני השתתפתי גם שרתי לעצמאות ישראל בעיד אסתכלל בלאדי גרד א-טיר א-שאדי. עכשיו אני לא יודע איך עוקבים שם בחוץ אחרי התרגום מערבית לאנגלית, בחג עצמאות ארצי וכולי. אני מניח שערבים רבים מגילי וצעירים ממני זוכרים את השיר הזה, וגם היו פעילויות אחרות שהשתתפתי בהם, ואבא שלי היה בקהל והוא לא אמר שום קומפלימנט
על הסיפור הזה, ואחרי יומיים שלושה העזתי לפתוח את הנושא ולשאול אותו, אבא שלי, אתה כועס עליי משהו? אז הוא הסתכל עליי, הוא לא הבין מאיפה השאלה הזאת פעם פתאום, כי זה היה שלושה ימים אחרי האירוע, אז הוא הסתכל עליי, הוא אומר לי, למה, עשית משהו שאני צריך לכעוס עליך? אמרתי לו, לא, אתה זוכר, לפני שלושה ימים היית בבית הספר, ואני שרתי, ואני היחידי מהכיתה שהשתתף ביותר בפעילות אחת. הוא אומר לי, לא, לא, בן, אתה בסדר גמור, אני לא כעס עליך. אמרתי, אז לא אמרת מילה טובה או משהו. אז הוא הבין פשוט למה אני שואל. הוא אמר לי, בן, זה לא אסתכלל, זה אסתכלל. לא אשתילל, הוא אמר, אלא אסתכלל. כן? ומאז אני זוכר שהתחלנו לשיר בעיד אסתכלל בלאדי, או ביום אסתכלל בלאדי, ביום כיבוש ארצי, במקום ביום עצמאות ארצי. אז אני גדלתי פשוט על הנרטיבים האלה בספירה הציבורית הנשלטת על ידי המדינה והממשל הצבאי אז כמובן והמערכת החינוך שעצמאות והפרחת השממה וכו' וכו' ובספירה הפרטית בבית אבא שלי ואמא שלי ואחר כך שמענו את זה במשך שנים אני והאחים שלי על מה קרה בכפר דבר שקראתי מתוך המאמר בעיתון בקצרה על הכניעה של הכפר למעשה, לא כיבוש, לא היה שם קרב בכפר, זה כבר מבצע חירם, סוף המלחמה, ושבוע אחרי הכניעה של הכפר, חזרת הצבא, הטבח בכיכר המעיין, אין לי הרבה זמן להיכנס לפרטים, מקווה שתקראו את הדברים בקרוב, ושלושה חודשים אחרי זה, בינואר 49, ממש לפני הבחירות הראשונות לכנסת, הצבא חזר עוד פעם, והעמיס על מסעיות בשתי נגלות, כן? 536 מבני הכפר, כי פשוט ניסו לממש את מה שקרמל ובן גוריון רצה לדלל, לעזור לאוכלוסייה הערבית לעזוב את המקום. ומכיוון שהם לא עזבו בעצמם אחרי כמה וכמה מעשי טבח, דרך אגב, במבצע חירם יש כמחצית מעשי הטבח בכל המלחמה, 15 מעשי טבח, תוך שבוע במבצע חירם לבד, בהשוואה לכל מעשי הטבח שקרו לפני כן, להראות עד כמה באמת בן גוריון והמפקדה של הצבא רצו מאוד שהגליל יישאר כמה שפחות ערבים, במיוחד בגליל העליון. הסיפור של נצרת והגליל התחתון הוא שונה, אבל אני לא נכנס לזה עכשיו, אם יהיו שאלות אולי אני אענה על זה. ואחרי ששמעתי את הסיפור אני פשוט תהיתי תמיד בתור ילד, כאילו התינוק שהייתי בן שנה, מה האשמה שלי? כלומר, למה גירשו אותי מביתי עם ההורים שלי? וסך הכל הייתה כניעה של הכפר, אולי הייתה התנגדות, ויש כאילו בהכרזת העצמאות כל מיני הבטחות, ויש גם את ההחלטה של האום שיש בהם כל מיני הבטחות לאזרחים וכו' וכו'. והנה באים ועושים את מה שעושים, ותמיד חשבתי כמובן שאני בר מזל, וגם היום אני חושב במידה רבה שאני בר מזל, משפחתנו הייתה ברת מזל, שיכולנו להסתנן לארצנו דרך הים, דרך אגב, לכן חזרנו לשבי ציון, כי אמא שלי הייתה בהיריון בחודש השביעי, והיא לא יכלה כמובן ללכת מליד סידון לכפר שלנו בגליל, ולכן אבא שלי מצא דרך אחרת, יחד עם משפחות אחרות, הוא לא היחידי, עכשיו בספר מצאתי שיש הרבה כאלה שעשו את הדרך בים, מעפילים בלתי חוקיים, נקרא לזה במושגים ציונים, וחזרנו לשבי ציון ב-51, אחרי כמה בגצים ואחרי פניות מהכפר ומכפרים אחרים, שאנשים שפנו לבגץ ואמרו, אנחנו היינו, נפקדנו במפקד האוכלוסין, והצבא בא וגירש אותנו. פשוט אחרי שנפקדנו ואנחנו אזרחים שגורשנו ללא חוק, לא על פי חוק, ואנחנו מבקשים פשוט מבגץ שיורה למשרד הפנים לתת לנו תעודות זהות ולהישאר כאן, ולכן הבחירה אז לגבי פלסטינים שנותרו בארץ הייתה בין להיות stateless citizen, אני אסביר תכף את המושג הזה, להיות עם אזרחות אבל ללא מולדת, כי זו המולדת של היהודים, זו מדינת היהודים, ככה היא קמה, ככה היא פועלת מאז 48 עד היום, או להיות רפיוג'י,
אבל גם כן סטייטלס, זאת אומרת להיות פשוט פליט בלבנון או במקום אחר, וההורים שלי עשו את הבחירה הנכונה, לקחו סיכון גדול, במיוחד אבא שלי, שדרך אגב הסתנן בין 49 ל-51 כמה וכמה פעמים וחזר לכפר, וב-51 אחרי הבגצים הוא הבין שעכשיו יש הזדמנות להחזיר את המשפחה ולא יגורש שוב, וכך אני עומד בפניכם היום. לעומת זאת הדוד שלי, בני הדוד שלי, הנכדים של הדוד שלי, עד היום חיים בלבנון כפליטים, אבל הם לא היחידים כמובן, כי לא כל התושבים שגורשו מהכפר וגם מכפרים אחרים בגליל, לא כולם חזרו כמו שאבא שלי ואחרים, יש גם אחרים כמובן רבים שאלפים שחזרו והפכו לאזרחים. עכשיו בסיפור של החשה והשתקה, כמובן יש את בעל התפקיד העיקרי שזה מדינת ישראל, ולישראל באמת ברור שיש סיבות טובות במרכאות או בלי מרכאות להשתיק, להכחיש, לבנות נרטיב שונה לגמרי מהנרטיב של הפלסטינים, גם על מה שקרה במלחמה עצמה וגם על מדיניות שלאחר מכן. אבל אני בספר, מצאתי בספר, זה אחת ההפתעות במידה מסוימת של הספר הזה, שלא רק מדינת ישראל, לא רק מפאי של בן גוריון ואחרים פעלו להשתקה, להכחשה וכו', אלא היו גם שותפים גם מקרב הפלסטינים שנותרו בגליל, וזה דבר שבאמת צריך להגיד אותו, כלומר שבשנות ה-50 לפחות, אפשר להסביר את זה, אפשר להבין את זה, יש הסבר, היסטוריון אמור לתת הסבר לכל תופעה היסטורית, התנהגות אנושית וכו', אנחנו מדברים על שורדים, על הישרדות, אבל יש סוגים שונים של שורדים ב-48 ואחרי 48. יש משטפים שכתב עליהם הלל כהן בערבים טובים, שהם לא בדיוק חשבו, ספי דין זובי, אתה קורא את הזיכרונות שלו ואחרים, אתה קורא את הזיכרונות שלו והוא לא חושב בדיוק שהוא הייתה נקבה לפלסטינית. להפך, הוא מבחינתו לפחות ומקורביו, הם יצאו נזכרים מהנקבה של הפלסטינית. הוא הפך למנהיג פוליטי, הוא יכול היה לעשות פרוטקציה לכל מיני אנשים וכו'. והוא לא היחידי כמובן, יש רבים כמוהו שהיו משטפים והם הרגישו שטוב מאוד עם מה שהם עשו. יש כמובן את הקומוניסטים, שזה סיפור מאוד מיוחד. עכשיו הקומוניסטים בנו לעצמם נרטיב שהם כמובן גיבורי ההתנגדות לציונות ולממשל הצבאי וכו'. ובספר אני מראה ש באמת הם התנגדו לציונות בצורה סיסטמטית עד 47, והיחס של הקומוניסטים יהודים וערבים, פלסטינים ויהודים לציונות ידוע עד 47. אבל מה לעשות, ברית המועצות אחרי מלחמת העולם השנייה, סטלין והנהגתו של סטלין החליטה לעשות סיבוב פרסה, בסדר? סיבוב פרסה ב-47, מסיבות שונות ששוב אין לי זמן לדבר עליהם עכשיו, לקבל את הציונות, לתמוך בחלוקה, והקומוניסטים היהודים היו ראשונים לקבל את זה, והם היו גם בסוד העניינים הרבה יותר בקשר עם מוסקבה באותה תקופה, ולא הופתעו לגמרי למעשה בהנהגתו של מיקוניס. לפלסטינים זה היה הרבה יותר קשה, הם מאוד הופתעו. והם התחפתו בין הגישה הלאומית, זאת אומרת, הזהות הלאומית שלהם הפלסטינית, ומה המשמעות של קבלת החלוקה וכו', וההתנגדות שלהם במשך עשרות שנים כמובן לציונות, ובין להמשיך להיות קומוניסט. איך אתה יכול להמשיך להיות קומוניסט אם אתה נגד סטלין ונגד ברית המועצות? הרי זה ראינו גם במקומות אחרים בעולם שזה בלתי אפשרי, וזה מה שקרה לקומוניסטים בהנהגתו של תופיק טובי ואמיל חביבי, שלקח להם 3-4 חודשים, אבל בפברואר 48 הם החליטו, לא בדצמבר, לא בינואר, זה לקח להם 3-4 חודשים, מאבקים קשים בתוך אל-עוסבה, הארגון הקומוניסטי, להחליט שהם תומכים בחלוקה, ומאז הם למעשה עברו מתמיכה בחלוקה
למעשה לשיתוף פעולה עם מפם ועם גופים אחרים בישראל, וכמובן ברית המועצות הגדולה שנתנה את הנשק וכל התמיכה הקומוניסטית, שאף היסטוריון ערבי עוד לא כתב עד היום את תפקידה של ברית המועצות בנכבה הפלסטינית, דרך אגב. זה מאוד מפתיע, זה מפתיע. אני ניהלתי הרבה שיחות עם כמה היסטוריונים וחוקרים ערבים ופלסטינים בעיקר, איך זה שעד היום אין ספר אחד שמתייחס לתפקיד של ברית המועצות בניצחונה של ישראל ובנכבה הפלסטינית ב-48. אז שוב, אין לי זמן לדון בזה. אם כן, היה לנו סוגים שונים של שורדים בין 48 ל-58, ובנוסף, זאת אומרת, איך זה התבטא מבחינת ההכחשה? אז קודם כל, אנחנו רואים באל-איתיחאד, כן, העיתון של המפלגה הקומוניסטית, אחרי שמאקי קמה, זאת אומרת, הקומוניסטים הערבים הצטרפו למעשה למפלגה הקומוניסטית הישראלית באמצע המלחמה. הם ניהלו את השיחות עם הקומוניסטים היהודים על הצטרפות למפלגה הקומוניסטית הישראלית, גם אלה שגרו בנצרת, כן? כבר באמצע המלחמה, מיוני, יולי, התחילו לנהל את המסע ובתן על הצטרפות למפלגה הקומוניסטית, והם למעשה בחרו בגליל, שהוא חלק מהמדינה הפלסטינית, על פי החלוקה, כלומר, על פי ההיגיון הקומוניסטי עצמו של תמיכה בחלוקה, הם היו צריכים להתנגד שהגליל יסופק לישראל, אבל הם בחרו ללכת, כי זה שוב, סוג של הישרדות, גם כקומוניסטים וגם כפלסטינים בגליל, ככה אני מסביר את זה. וכמובן באוקטובר 48 יש את החגיגה הגדולה בחיפה בקולנוע מאי, שהם הופכים לחברים מלאים במאקי, ואחרי זה ולפני זה עוד יש את למעשה התפקיד של הקומוניסטים במלחמה נגד צבאות ערב ובתמיכה בישראל וכולי וכולי, וזה פשוט לא יאומן. אתה קורא את האיתיחאד בסוף 48 ב-49 ואתה לא מאמין. אני אקרא לכם רק בערבית, אני מקווה שלא תהיה בעיה עם התרגום של זה. העיתון של אל-איתיחאד לגבי העצמאות, כלומר, כמו שאמרתי קודם, בגלל העמדה הקומוניסטית, אז הם, לא היה להם שום בעיה, אני חוזר פשוט לנושא של העצמאות, לא היה להם שום בעיה לחגוג את העצמאות, קומוניסטים יהודים וערבים כל שנה, ולכתוב באל-איתיחאד שעצמאות ישראל זה צעד גדול למען פתרון הבעיה הפלסטינית. את זה אני לא הבנתי. זאת אומרת, זה גם ב-51, 52, 55, 56, עד 56. הנה, אני אקרא לכם בשנת 50, למשל, עיד אסתכלל ישראל. על יום תחתפל את דאולה וכולי, היום המדינה חוגגת את עצמאות ישראל. אינה נשוא ישראל, כאנה איזנן בתטור אסאסי פי נדל שעוב שרק אל-אוסט, ان نشوء اسرائيل وضع الاسس العمليه لحل قضيه فلسطين كخ كان الاتحاد كان وزي بكوتيرت الرشيد كل سنه بعצמאות نحتفل بعيد استقلال اسرائيل وندافع عن حدودها بخوله كلما كل سنه الاتحاد عاد 55 6 خجاج لو فقط ماشر يهودين عצמאות اسرائيل عشان زي السنه ب 56 تبخ بركاسم بخوله. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. עצמאות זה, החגיגות של העצמאות לא רק ב-58 אלא גם לפני כן, זה היה כלי של מקל וגזר מבחינת המדינה לגבי הערבים בישראל. כמו שהבחירות עצמן והאזרחות וההשתתפות בבחירות מבחינת הפלסטינים, זו הייתה פעם בשלוש או שתיים או ארבע שנים שבהם פנו לפלסטינים ואמרו להם, בוא תצביעו לנו. אז הערבים מאוד אהבו את זה שמישהו רוצה אותם, לא רוצים לגרש אותם, כי עד 58, עד 56 בוודאי, רצו לגרש את הערבים שנותרו בישראל. אנחנו כולנו יודעים על הגירושים כבר בגלל בני מוריס וכל ההיסטוריונים החדשים, על הגירושים ב-48, אבל היו גירושים גם בשנות ה-50, גם ב-56 שני כפרים בלחולה, קרד אל-בקרה וקרד אל-גנמי גרשו אותם. מג'דל עסקלן כמובן, אשקלון היום, גירשו את הפלסטינים משם באוקטובר 50, ויש גירושים כל הזמן, ואנחנו אתמול ראינו הפגנה, את הפלסטינים הרגו מ-48 עד 56, בלי שאף יהודי, שוטר, חייל וכולי, הובא לבית דין. רק ב-56, פעם ראשונה, אחרי טבח כפר קאסם, חיילים הובאו לדין בגלל שהרגו אזרחים ערבים. אז מכיוון שזמני תם, אני אסיים ואני אגיד,
שההחשה וההשתקה הייתה כמובן קודם כל על ידי מדינת ישראל ומוסדותיה ומערכות השונות שלה, אבל השתתפו למעשה בהחשה הזאת מסיבות אידיאולוגיות ואחרות גם אחרים מהשורדים, שפשוט הם רצו לשרוד, הם לא רצו כמובן להרגיז את האדונים החדשים. אבל מבחינת הקומוניסטים עד 56 הייתה להם אילוזיה שישראל תהיה סוציאליסטית וידידה של ברית המועצות, היו להם סיבות שונות מרוב השורדים, והדברים האלה כמובן היום הם שונים לגמרי, והנרטיב שהקומוניסטי הוא שונה לגמרי, אבל על זה אולי בהזדמנות אחרת. ומה קורה באמת לסטודנטים במקרה שלנו, לסטודנטים במקרה שלנו, שנפגשים עם הנרטיב של הצד השני, שקוראים את ההיסטוריה של הצד השני, ומאחר שאני כפסיכולוג חברתי, חלק גדול מהמחקר שלנו, מחקר שנעשה במעבדה, אז אנחנו בעצם מכניסים את האנשים למעבדה הפסיכולוגית, ונותנים להם, נותנים להם בעצם או לקרוא טקסט, או הפכנו קצת להיות יותר מורכבים, ובנינו שני סרטונים של 5 דקות כל אחד, שמתאר את ההיסטוריה מנקודת ראות, או כזאת או אחרת, ואנחנו בעצם מסתכלים מה קורה להם. העבודה היא בשיתוף עם הדס ברעם, זוהי עבודת הדוקטורט שלה, שהיא כבר עוד שבוע מסתיימת. אז שוב, אין צורך אולי באמת לומר שלגבי שתי הקבוצות בקונפליקט הפלסטיני-יהודי, בעצם המציאות היא כמו התמונות של הגשטל, שיש שחור ולבן ו... אין שום חפיפה בין שתי התמונות. אפשר לתאר את ההיסטוריה, יהודים יכולים לתאר את ההיסטוריה של ערבים כמעט אין מקום בה. אנחנו היינו פה לפני 3,000 שנה, חזרנו ככה באחד הביקורים בעיר דוד, אז התלוויתי לאיזה קבוצה של יהודים אמריקאים עם מדריך מקומי, שאומר להם, הנה אתם רואים, פה עמד דוד, ופה הייתה בת שבע, ופה הנה החרס של הסופר של דוד, ועודד אותם בסוף העניין, תרימו חרס מכל אחד, ממש, קחו חרסים, תביאו את זה הביתה לפיטסבורג, אם מישהו יגיד לכם שזה לא שלנו, יש לכם הוכחה, יש גם שרים כאלה בממשלה שמראים, וגם דיברנו בעצם שאפשר לתאר את ההיסטוריה הערבית, מוסלמית, בלי בעצם לתאר את מקומם של היהודים. אז אנחנו, בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים אנשים למעבדה, מקשים מהם לקרוא, בתנאים שונים, או לראות את שתי ההיסטוריות. נתחיל מה שאנחנו לא עושים עדיין, מה שכל הפסיכולוגיה הולכת לעשות, זה להכניס את האנשים מתחת למגנט, ל-FMRI, ולראות מה קורה להם במוח. אנחנו עוד לא שם, אבל יום אחד, כנראה בלי להכניס את האנשים לתוך המגנט, אי אפשר יהיה לעשות שום דבר. אז אחד הדברים שאנחנו עשינו, אולי כדי להדגיש את המפגש עם הפסיכולוגיה, עם הנרטיב של הצד השני, ביקשנו מהאנשים לקרוא עוד טקסט פלסטיני, פה פלסטיני, או טקסט פה ישראלי, שמתאר את ההיסטוריה, החל מההיסטוריה הקדומה. בתנאי אחד ביקשנו מהם פשוט לקרוא את זה, בתנאי אחר ביקשנו לקרוא את זה מבלי להתווכח עם הטקסט. אני כאן אולי אחזור אחר כך, כי זה אחד באמת הדברים שאנחנו מצאנו, שגם עניין המפגש עם הנרטיב השני הוא חשוב. למשל, כשאתם מאזינים כאן לכל אחת מההרצאות או בכל מקום, אז ככל אחד מהשומעים יש איזו מידה של אוטונומיה להגיד, מה שאומר זה שטויות, או זה לא נכון, או זה לא מדויק, או אני לא לגמרי מסכים לזה. והאוטונומיה הזאת, להגיד, אני יכול לחשוב ולהקשיב, אבל אני לא מקבל את מה שהוא אומר, או מה שהיא אומרת, בצורה אוטומטית, מאפשרת לנו להתמודד גם עם דברים שאנחנו לא אוהבים. אז אחד הדברים שאנחנו מדדנו לאורך כל המחקר הזה, מה קורה שנוטלים ממך את האוטונומיה הזאת, זאת אומרת, אתה צריך להקשיב לעניין, או לקרוא בלי להתווכח, אפילו בראש בלי להתווכח, בלי להיות עם זה. ושמנו לאנשים תוך כדי הקריאה, שמנו להם סוכריות M&M. יש הרבה מחקרים, או קצת מחקרים, שמראים שאנחנו נזקקים לסוכר כדי, לכל מיני פונקציות, בעיקר כדי לחדש את היכולת של המוח להתמודד עם מטלות מסוכנות. כולם יודעים שאנחנו זוללים סוכר, או לצורך העניין אפשר לזול סנדוויצ'ים, זה גם כן כמו סוכר, שיש מטלות קוגניטיביות מאוד קשות. והם קראו את הטקסט בתנאי אחד שהם היו צריכים לקרוא בלי
לחשוב מחשבות, הם היו צריכים לסמן כל פעם שזה היה קשה, ואמרנו הסוכריות כמה שאתם עושים, אז הם כאילו ישבו שלנו, רק מה שלא יודעים, כי אנחנו פשוט מדדנו, או שקלנו את הסוכריות לפני ואחרי, כמה שהם אכלו, זה המצב כאשר הם קוראים את הנרטיב בלי שהם צריכים, בלי שהם צריכים, הם מותר להם לחשוב מה שהם רוצים בראש, אין הבדל, הם אוכלים בערך משהו כמו 6 גרם, כל סוכריה זה 0.9 גרם, ומה שקורה, סליחה, זה לא מה שקורה, רגע, זה, כן, זה מה שקרה כשהם אוכלים. ומה שקורה כאשר אנחנו שואלים, בודקים כמה סימני אני מסכים, לא מסכים, הם מסכימים, או לא מסכימים, אז כמובן שיותר סימנים כאשר יותר לא מסכימים שהם קוראים את הנרטיב הפלסטיני מאשר הישראלי. וזה מה שקורה לצריכת הסוכריות. זאת אומרת, בשורה טובה לכל מי שמייצר ממתקים, כאשר קוראים את הנרטיב הפלסטיני תחת ההגבלה הזאת של אסור להתווכח, אבל מותר לי, הפה שלי ברשותי, כמו שאומרים, אוכלים פי שלוש יותר סוכריות. ואכילת הסוכריות היא קשורה, זה גם מה שאנחנו גם צריכים, ככל שמרגישים קושי יותר גדול עם קריאת הנרטיב, אוכלים יותר סוכריות. אז הנה תרומה לחקר הסכרת, זאת אומרת, התקלות בנרטיב של הצד השני מגבילה את הסוכר. במחקר אחר, כשעשינו אותו עם אנשים קצת יותר מבוגרים, ביקשנו מהם להדפיס את הנרטיב, להדפיס את הטקסט, פשוט להדפיס. לא עשינו את זה עם סטודנטים, כי היום אנשים מדפיסים בלי, זה כבר לא עובר דרך המחשבה. אנשים בגיל של מרבית המשתתפים או המרצים כאן, הקלדה היא פעולה קצת יותר מאומצת. אנחנו צריכים כאילו להבין מה אנחנו מקלידים. אז ביקשנו אנשים להקליד שני טקסטים, הטקסטים היו די זהים, פרט לזה, כמעט הם תיארו את ההיסטוריה מההיסטוריה הקדומה, פרט לזה שאחד אמר שאדוני הארץ או בעלי הארץ זה היהודים או הישראלים ובעלי הארץ זה הפלסטינים, משהו כזה, the land of Palestine is the birthplace of the Palestinian, it is clear to me that the Palestinians are, ומה שאנחנו עשינו, הם העתיקו את זה, פעם הם העתיקו את זה במצב שהיו צריכים להעתיק 150 מילים בלי לחץ זמן, ופעם אחרת הם היו צריכים לעשות את זה תוך 7 דקות, תוך לחץ זמן שזה, ומה שאנחנו מדדנו את מספר הטעויות, כמובן מדדנו את מידת הקושי, היה יותר קושי להתמודד עם הנרטיב הפלסטיני מאשר עם הנרטיב הישראלי, וגם נעשו, אותו אדם עשה יותר שגיאות הקלדה שהוא העתיק את זה מנקודת ראות פלסטינית, כאשר אנחנו מחקנו, לא התייחסנו בכלל באף מילה שהיא מילה זרה, למשל את המילה פלסטיני, איך שאתה מאיית, זה בעצם מראה לך איפה אתה במפה הפוליטית, יש פלשטינאים עם שין ותא, ויש פלסטינאים, יש פלסטינים, זאת אומרת, הורדנו את כל המילים האלה שמילים חשודות, ובכל זאת מצאנו שכמות הטעויות, כאשר הם היו צריכים להקליט תחת לחץ הזמן, הייתה הרבה יותר גדולה בנרטיב הפלסטיני. אוקיי. אז התקלות עם הנרטיב האחר היא קשה, היא קשה. זה כאילו נשמע הגיוני, אבל למעשה כמעט אין מחקר שמראה מה קורה לאנשים שהם צריכים בפועל להתמודד עם הנרטיב האחר. במחקרים האחרים השתמשנו קצת, חילקנו את האנשים על פי מדד שקראנו לזה FENS. FENS זה באנגלית, זה firmly entrenched narrative closure, הרצון לגדר את הנרטיב שלנו, לעשות סביבו גדר או חומה. המילה FENS, קל לזכור אותה, בחרנו בראשי התיבות האלה, וזה אומר, אני לא רוצה לשמוע מהנרטיב השני, אני לא כך מאמין, אנחנו צודקים, הצד השני לא צודק, צריכים להיות מלוכדים סביב הנרטיב שלנו, הצד השני טועה בדרכו, זה הסולם. אנחנו דרך אגב את כל המחקרים אנחנו עושים, גם עם נבדקים יהודים וגם עם נבדקים פלסטינים שלומדים באוניברסיטת תל אביב, השאלת הפלסטינים היא הרבה יותר מסובכת, כי מצבם יותר מסובך, מערכת חינוך שלא מלמדת אותם שום דבר לגבי ההיסטוריה, הם הרבה פעמים יש להם דעה נחרצת שהנרטיב שלנו נכון, אבל הם מעט מאוד יודעים עליו, מעט מאוד יודעים ולא, שוב, לא באשמתם הם לא יודעים. אז הפנס זה בעצם האמונה, זה באמת זה איור שהיה בכנסת, ששמו כאחת התמונות בכנסת, הייתה תערוכה וזו תמונה של צייר אריק בוקובזה, הוא עשה את זה מצילום, קוראים לזה פרדסנים, משפחת פרדסנים ביפו, פשוט התמונה הזאת היא נבחרה להיות אחת מ-40 או משהו כזה של, סליחה, של תמונות בכנסת, אז כמה באמת זעקה גדולה, פרופסור אריה
אלדד אמר, תראו, הציור הזה הוא אנטי, הוא לא פוסט-ציוני, הוא אנטי-ציוני. הוא אומר, בסופו של דבר, רק מציאות פוסט-מודרנית ופוסט-אידיאולוגית ופוסט-ציונית יכולה להשלים תוך גלגול עיניים עם קיום בו זמני של שתי אמיתות. זאת אומרת, להאמין שיכולות להיות שתי אמיתות זה להיות פוסט-ציוני, פוסט-אידיאולוגי, פוסט-פוסט באמת מכל הזה. ואז יכולנו בעצם למדוד מה קורה לאנשים שהם גבוהים על המימד הזה, שמאוד רוצים להגן על הנרטיב שלהם, ואנשים שהם קצת יותר פתוחים לכל הדעות. השאלה למי יותר קשה המפגש עם הנרטיב האחר. היו לנו כאן כמה הפתעות, כי אפשר לחשוב שכשיש לך עמדה מאוד נחרצת, ואתה נתקל בנרטיב של הצד השני, אז קשה לך, אבל לא בהכרח. אז במחקר הזה הם שוב קראו את הנרטיב, או הנרטיב הפלסטיני, או הנרטיב היהודי, או במצב חופשי, או במצב של אסור לכם להתווכח. מצאנו שהאנשים שהם גבוהים על המשתנה הזה, אמרו, קראתי שום דבר, לא הזיז לי. שכח, מים על פני הגשר, שטויות, תעמולה, אבל זה באמת מצאנו, אבל מה קורה להם באמת? מיד לאחר שהם סיימו את הקריאה, הם היו צריכים לענות על 12 שאלות מתוך המבחן הפסיכומטרי, שאלות של לוגיקה, שאלות מאוד קשות. תלמידי פסיכולוגיה הם הגיעו למקום בגלל שהם טובים בעניין הזה, לעשות את המבחן הפסיכומטרי, זה סוג של טראומה שכאילו מזדהים איתה. באופן טבעי, כשעושים את זה, אז אנחנו רואים שאנשים שהם נמוכים במדד הזה, הם יותר טובים מבחינה פסיכומטרית, הפתוחים יותר, אבל אין הבדל בין שני, אם הם קראו קודם את הנרטיב הפלסטיני או את הנרטיב הישראלי. לעומת זאת, כאשר הם קראו את הנרטיב הפלסטיני תחת הדרישה, אל תתווכח איתו, הביצוע של הנמוכים אלה כאן, שקראו את הנרטיב הפלסטיני, יורד בצורה מאוד משמעותית לעומת אלה שקראו את הנרטיב הפלסטיני. עכשיו, מה זה אומר? ודי קשה, כי זה קצת, אבל זה אומר, מציע את האפשרות שאצל אותם אנשים שמוכנים להתמודד עם שתי אמיתות, הדברים שהם קראו עדיין מסתובבים, הם עדיין רצים. זה לא דבר שקוראים ועוברים לסדר היום, לעומת הגבוהים בשמירת הנרטיב, שקל להם מיד לעבור לפעילות אחרת. אז יש איזשהם חסרונות להיות פתוח לשני הצדדים. אתה יותר מוטרד, החיים שלך הרבה יותר פשוטים. אתה קורא בארץ, בייחוד אם אתה קורא את הארץ, לא את ישראל היום, סליחה? ההבדל הוא אצל הנמוכים. ההבדל הוא כאן, בין אלה שקראו, בכמה שאלות הם פתרו. ההבדל הוא כאן ולא כאן. או ההבדל הוא מאוד קטן. לא, לא. יש נמוכים בפנס ש... קוראים את הנרטיב הפלסטיני ומיד אחרי זה צריכים לענות על שאלות פסיכומטריות, מפסידים בביצוע שלהם לעומת הנמוכים בפן שקראו את הנרטיב הישראלי. כן, זה כנגד. יחסית כאילו לעצמם, ויחסית לאחד. אוקיי, אני לא זה, כי נדמה לי מבחינת הזמן, אנחנו השתכללנו ופיתחנו, הם יהודים כולם. כולם יהודים, במחקר הזה הם כולם יהודים. פיתחנו שני סרטונים, שני סרטונים שמתארים את הסיפור הפלסטיני או את הסיפור הישראלי, זה היה מבוסס בעצם, הסרטון הישראלי, לקחנו איזה שדרן טלוויזיה אמריקאי שמסביר כל דבר בחמש דקות, give me five minutes, I'll give you the entire semester, שמו ברגע זה, הוא יצר חמש דקות על המזרח התיכון, מין גרסת ביבי על המזרח התיכון הערבי, מאוד, ישראלים מאוד אוהבים את זה, נדמה לי יותר ממיליון צפיות היו לעניין הזה, אז יצרנו גרסה מקבילה פלסטינית, הבאנו את זה עם אותו קריין, זאת אומרת, את כל התנאים הטכניים שיש שווה, ואנחנו משתמשים בזה, אני חושב שאנשים ירצו להשתמש בזה, זה דובר אנגלי, מתארים את שני הסיפורים, לא אמר את המילה, ובדקנו מה קורה שאתה רואה אחד אחרי השני, אני אדלק קצת על, על התמונות השונות, כדי לומר כך, מה שמצאנו בגדול, בלי באמת לעייף את עצמי, או למצוא באמת איפה זה נמצא, שכאשר אדם נמוך יחסית, או בינונית במדד הזה, שומע קודם כל את הנרטיב הפלסטיני, ואז את הנרטיב הישראלי, הוא נעשה פחות בטוח לגבי הנרטיב הישראלי. זאת אומרת, הוא מרגע, האם שם עובדות סותרות. לעומת זאת, כאשר אדם שהוא גבוה, שומע קודם כל, נחשף קודם כל לנרטיב הפלסטיני,
ואז לנרטיב הישראלי, הוא הרבה יותר בוטח בנרטיב הישראלי מאשר אם הוא היה שומע אותו בהתחלה. כאילו אומר, נתנו להם תשובה, תשובה ציונית הולמת, הנה, הכנסנו להם, כאילו הם טענו את זה ואנחנו הראינו להם. מה שעוד אומר שהיכולת לשנות דעות בעזרת חשיפה לנרטיב השני של הצד השני היא די מוגבלת. והדבר האחרון שאני אתאר, כדי שאני יודע אחת זמן, זה כאשר אנחנו שוב נותנים להם לצפות בסרט שהוא או נרטיב הישראלי או נרטיב הפלסטיני, ואחרי זה אנחנו מראים להם שני סרטונים קצרים פה מסילואן, פה בסביבה. אחד מתאר מה שקרה הפרות סדר בסילואן, והסרט השני הוא סרטון קצר שאני חושב הוא זכה לחשיפה מגדולה ברשת, שוב זה נערים מסילואן שעומדים ועוברת מכונית של אחד המתנחלים שבמקום, ואחד הילדים אף על המכונית מסתובב ונופל למטה, לא קורה לו שום דבר רציני, המכונית נעצרת, אחר כך, אבל הסרט הזה הוא מאוד מאוד, שצופים אותו מאוד מאוד אמוציונלי, ושוב אנשים רואים את זה, צופים בזה, או בתנאי צפייה רגילים, או בתנאי צפייה שאסור להם להתווכח עם הנרטיב. אז מצאנו פה כמה את הדברים, ואנחנו מודדים את האמפתיה שלהם בכלל, גם לפלסטינים האלה בסילואן שזורקים אבנים, גם לילדים את בכלל וגם לעניין הפלסטיני. אנחנו רוצים שיש השפעה מסוימת, שמי שראה 5 דקות שמתאר את ההיסטוריה הפלסטינית, קצת יותר אמפתי, והיה לאורך כל הקו. כמובן שהנמוכים בפנס, אלה שפתוחים יותר, היו הרבה יותר אמפתיים מאשר הגבוהים, אבל התופעה המעניינת היא כזאת, כאשר הנמוכים שלנו, צפו בנרטיב הפלסטיני, בלי שהיה מותר להם להתנגד לו, רמת האמפתיה שלהם לפלסטינים הייתה נמוכה יותר, מאשר כאשר הם צפו בזה בצורה הפשוטה. לעומת זאת, כאשר הם צפו בנרטיב הישראלי בלי להתווכח, בנרטיב היהודי, בלי להתווכח איתו, רמת האמפתיה שלהם לפלסטינים הייתה יותר גבוהה קצת מאלה שקראו את הנרטיב שנחשפו לסרט עם הנרטיב הישראלי והיה מותר להם להתווכח איתו. אצל הגבוהים לא הייתה כמעט השפעה לעניין הזה. אז אנחנו בעצם אומרים 3 דברים באמת על הנסיבות. דבר אחד, אנחנו כל הזמן נמצאים או נתקלים בנרטיב של הצד השני, כנראה יש לנו דרכים או לחלקנו דרכים להדוף את זה בקלות, ככל שאנחנו יותר מאמינים בצדקת הדרך, קל לנו יותר לנפנף את הנרטיב השני ולא להיות מושפעים ממנו. דבר שני שהתנאים בהם, התנאים שאנחנו נתקלים בנרטיב, כאשר התנאים האלה לא מאפשרים לנו איכשהו להסתגל אליו, להתאים את עצמנו, לחשוב, להתווכח איתו, אז קורים כל מיני דברים. הדברים יכולים להיות או שאנחנו מוטרדים אחר כך יותר מנרטיב, או שאנחנו פחות יכולים בעצם, השפעתו המיטבית בכך שהוא מעורר אמפתיה נעשית יותר מוגבלת, כי אנחנו כנראה זקוקים לאותו מרחב פסיכולוגי שאומר, שמעתי, לא הסכמתי עם הכל, אבל יש משהו במה שהצד השני אומר. תודה רבה.